בפוסט תקיף יוצא דופן בסגנון האקטיביסטי שלו, הוא מעניין במיוחד כשהוא נכתב על ידי עיתונאי עורך עיתון, הכותב הוא גיא רולניק, עורך דה מרקר, הוא כותב לישראלים לצאת לרחובות במחאה על הסכם הגז, אני אקרא לך, אצטט קטע מהפוסט שלו שנכתב לפני ימים אחדים, לא ימין, לא שמאל, לא מרכז, לא חילוני, לא דתי, לא נגד ביבי, לא בעד ביבי, לא עם הרצוג, לא עם ציפי, לא לפיד ולא כחלון. צריכה להיות הפגנה של הציבור הישראלי נגד מי שרוצה להשתלט לו על המדינה, ובעיקר נגד מי שעומד מנגד ושותק או משתף פעולה כי הוא מפחד. זאת ההפגנה שלנו, תפגינו, תדברו, תצעקו. אנחנו יודעים שלהפגנה הזו שקרא רולניק לצאת לרחובות, יצאו בסך הכל 3,000 איש. שלום, גיא רולניק מייסד דה-מרקר והעורך. שלום. שלום, שלום. 3,000 איש שיצאו, אני חוזרת לרגע ימים אחדים, יומיים אחורנית. זה מה שציפית, או שהפנטזיה שלך הייתה על עשרות אלפים, אולי מאות אלפים שיצאו לרחובות נגד ההסכם הזה? לא, תראי, הייתי מעדיף שזה יהיה 30,000 או 300,000, אבל כאשר מבינים איך עובדות הפגנות, אז אנחנו מבינים ש3,000 איש שמצביעים על, שיוצאים לרחוב להפגין על נושא מאוד מופשט ונושא מורכב, זה הרבה מאוד אנשים. צריך לזכור שכל אחד מהמפגינים שהחליט במוצאי שבת לצאת להפגין נגד המתווה עם מונופול הגז, לא הולך להרוויח אישית סכום כסף משמעותי מהדבר הזה, הוא עושה את זה בשביל הציבור הרחב כולו. אנשים בדרך כלל יוצאים להפגין, למעט כמובן המחאה של שנת, של קיץ 2011, על דברים שקרובים מאוד לליבם או לכיסם או לאיזה רקע אידיאולוגי מסוים שבו הם גדלו. לעתים מאוד נדירות אנשים יוצאים להפגין על דבר כל כך רחב, משמעותי ומורכב. לכן אני חושב שההפגנה במוצאי שבת הייתה הצלחה מאוד גדולה. ויכול להיות שרוב הציבור לא באמת מבין על מה מדובר, ותכף נדבר על זה, אבל אני רוצה שתסביר לי את הקריאה האקטיביסטית הבוטה הזאת שלך לציבור לצאת ולמחות, כי מה? מה הציבור לא יודע או לא מבין? אוקיי, אני רק חייב לדייק את דברייך ברישה של הדברים, שהקריאה הזאת שלי ושל דמרקר לאנשים לצאת ולהפגין היא לא כל כך שיחודית. בקיץ 2011 היו הרבה מאוד מאמרים כאלה שפורסמו בדמרקר, לעתים בכל השאר של העמוד הראשון, לעתים כמה שערים, הוצאנו אפילו עיתון מיוחד לרגל המחאה. הסיבה שאני רואה חשיבות כל כך גדולה במחאות האלה ובהפגנות האלה היא שאני כעיתונאי שחי את המערכת הפוליטית, הציבורית, הרגולטורית הרבה מאוד שנים, למעלה מ-25 שנה, משוכנע שביומיום הדמוקרטיה שלנו הרבה פעמים לא מתפקדת. הרגולטורים, כלומר האנשים שמסדירים את השווקים הכלכליים שלנו והפוליטיקאים ביומיום לא תמיד זוכרים את הציבור, ובדרך כלל הם מגיבים בהחלטות שלהם לא לציבור הרחב, המפוזר, הדומם, ללא פנים, אלא לקבוצות אינטרסים, כלומר לקבוצות מאורגנות שכל הזמן תוכנות את הרגולטורים ותוכנות את הפוליטיקאים. יש רגעים בודדים בדמוקרטיות בכלל ובדמוקרטיה הישראלית בפרט, שלמקבלי ההחלטות, בין אם זה רגולטורים, בין אם זה פוליטיקאים, בין אם זה מנהלים של מונופולים גדולים, יש הזדמנות להיזכר שיש גם ציבור רחב, זה שהם לא מגיע אליהם, זה שהם לא רואים אותו, וזה שהם לא שומעים אותו. מחאות והפגנות זה הרגעים האלה, ואני חושב שאנחנו רואים בכל העולם, ובוודאי בישראל, את הריקבון של הדמוקרטיות, את ההשתלטות של קבוצות האינטרסים על הדמוקרטיות, את ההשתלטות של אליטות מצומצמות בתוך הסקטור הציבורי ומחוץ לסקטור הציבורי על הדמוקרטיה, ואחת התרופות המרכזיות לדבר הזה זה התארגנויות אזרחיות, אינטליגנטיות, מתוחכמות, מיודעות,
שיוצאות להזכיר לפוליטיקאים ולמקבלי ההחלטות שהן קיימות שם. כן, מיודעות זה קצת בעייתי. אתה כותב, גיא, במונחים אפוקליפטיים ממש, על הסכנה מפני מונופול הגז, אתה כותב, הוא יהפוך תוך שנים בודדות לגורם החזק ביותר במשק, חזק יותר מכל ממשלה, מכל מפלגה, מכל כלי תקשורת, חזק יותר מהכל, הוא יקנה בהדרגה את כל כלבי השמירה של הדמוקרטיה. אתה מדבר פה במונחים קונספירטיביים, אפוקליפטיים ממש. גיא? לא. לא? כן, אני, זה לא קונספירטיבי ולא אפוקליפטי, יעל. אני מקווה שאת עוקבת אחרי החדשות בעשר שנים האחרונות וזוכרת מה שהיה כאן לפני כמה שנים. אם תסתכלי על מבנה המשק הישראלי, וזה רק מתמטיקה וכלכלה של מספרים, תראי שהתהווה פה בעשור האחרון, התהוותה פה בעשור האחרון, קבוצה קטנה מאוד של שחקנים, ששולטים ב-30, 40, 50 ו-60 אחוזים משוק ההון, מכלל החסכונות של הציבור. הם מחזיקים הרבה פעמים גם במונופולים. מה טובה זה כמובן המונופול של הגז. עד לפני 5 שנים הייתה פה קבוצה, עד שחוקקנו את חוק הריכוזיות, נכנסנו תחרות בסלולר והתחלנו לטפל בנושאים האלה, הייתה פה קבוצה מאוד קטנה ששלטה גם בכסף של הציבור, גם בחברות הביטוח, גם בבנקים וגם במונופולים הגדולים. אין פה שום קונספירציה, וחבל שאת משתמשת... לא, כשאתה אומר קונספירציה... חבל שאת מתבטרת. האנשים עם הכסף והכוח, האנשים שמשתפים איתם בשלטון, רוצים לצרוב בתודעה של הציבור שמדובר בקונספירציה. לא, כשאני אומרת קונספירציה, אני מתכוונת שאתה כותב על כך שהמונופול הזה יקנה בהדרגה את כל כלבי השמירה של דמוקרטיה. זאת אומרת, אתה מדבר גם על קנייה של עיתונאים. יעל, איפה עובד הממונה לשעבר על התקציבים? נדע שאגף התקציבים זה אגף שאחראי על כל השינויים המבניים במשק. איך הוא עובד? הוא היום יושב ראש של חברת דלק במשכורת של $1 מיליון בשנה עבור תפקיד שהוא תפקיד פשוטי. היכן נמצאים היום כמחצית מהרגולטורים שישבו בוועדת הריכוזיות לפני 5 שנים וגררו את רגליהם עד למחאה? הם כולם נמצאים בחמש הקבוצות העסקיות הגדולות. כך שאני חושב שאת עושה טעות אסטרטגית כעיתונאית, שאת קוראת לכל המספרים ולכל הנתונים האלה דבר קונספירטיבי או אפוקליפטי. זאת המציאות הכלכלית שאנחנו חיים בה היום, ואם היה לנו זמן, היינו מפרקים, היינו עוברים קבוצה, קבוצה, קונצרן, קונצרן, פירמידה, היינו מסתכלים על המפלגות, היינו מסתכלים על הבעלות של העיתונים, והיינו רואים את הנתונים. התפקיד של העיתונות שנותרה עדיין עצמאית, כמו למשל גלי צהל, שלא נשלטת לו על ידי טייקון, ולממשלה אין שליטה ישירה עליה, אני פחות מקווה, הוא לעשות את הפירוק של הדבר הזה לגורמים יום-יום, שעה-שעה. עכשיו, גיא, איך אתה מתייחס לטענה של ראש הממשלה, וגם של שישינסקי, אגב, שאומר, טוב, נעשו פה טעויות וזה, אבל צריך כבר משהו לעשות, אנחנו לא יכולים לחכות כדי שאנחנו, ולאבד ולהשאיר את הגז במרבצי האדמה, ולהשאיר את ניהול הגז למדינות אחרות. איך אתה עונה לטענה שצריך להגיע פה לאיזושהי פשרה, אין ברירה? זה שאת חוזרת על הטענה הזאת של ראש הממשלה זה שוב טיפה מעציב, כי כתבנו 10 פעמים או 20 פעם או 30 פעם שהטענה הזאת פשוט אין לה יד ורגל, זה המצאה מוחלטת, וזה שראש הממשלה חוזר עליה כל הזמן לא יפוך אותה למציאות. הגז מתמר שיש בפיתוח הזה כמויות עצומות של גז זורם כסדרו מזה שנתיים. הגז מתמר יספיק לצורכי האנרגיה של מדינת ישראל, יש האומרים 10 שנים, יש האומרים 20 שנה. אין שום סיבה לבהילות להגבש את המתווה הזה. הלחץ להגיע להסדר פה מגיע אך ורק מאינטרסים כלכליים של שתי חברות, של נובל אנרג'י ושל דלק. אין שום חשש שהגז הזה יישאר במעבה האדמה. בואו נבין את המספרים הפשוטים שמופיעים בדוחות הכספיים של נובל אנרג'י ובדוחות הכספיים של דלק ושל שאר הפיתוחים. המונופול מוכר יחידת חום שמדי יום, מדי שנה, במחיר של מעל $5.5, בשעה שהעלות השולית של הפקת יחידת האנרגיה הזאת היא 50 סנט.
כלומר הוא מוכר בפי 10, ולכן הקידוח תמר נובל עצמה כותרת בתשקיפים ובדוחות הכספיים שלה, שזה הקידוח הרווחי ביותר שלה בכל העולם. הלנגוויץ', השפה שלה בדוח, זה outstanding בכל הקידוחים שלה הפזורים בכל העולם. מישהו חושב שיש לך אפשרות להפיק גז שעולה לך חצי דולר, בעשרה דולר, בהיקפים של מיליארדי דולרים, מישהו חושב שאתה תשאיר אותו באדמה? זה אבסורד מוחלט והזוי. כן. ומה שמעצים הוא שאתה שומעת את הדבר הזה שוב ושוב בתקשורת. כלומר, התקשורת... כן, ויכול להיות שאני אשמע את זה שוב בשיחה עם... הסיפור, עם... יעל, יכול להיות... התקשורת, במקום לעבוד עבור, לעשות את תפקידה המשמעותי, לעבוד עבור הציבור הרחב והמפוזר, כן, אבל... נופלת שבי בידי אינטרסים של מונופול. זה טקסטבוק של כלכלה פוליטית שצריך ללמד. בכל אוניברסיטה. כן, גיא, אבל צריך גם לתווך למאזין את הדברים שנאמרים, והמאזין שומע... כן, וזה, והמאזין שומע את דברי ראש הממשלה, כשהוא שומע אותך, הוא גם היה רוצה לשמוע את התשובה ממך על כך. אני מודה לך מאוד, גיא רולניק, מייסד דה-מרקר. בבקשה, יעל, בשמחה תמיד. תודה רבה.